תנוס אותי לצלם. אני אצלם אותך ואתה תרוץ. לא, אני רוצה לצלם משהו. אוקיי, תצלם אותי. תצלם אותי? איפה אני? תמצא אותי ברגע ש... אתה מצלם אותי עכשיו? אתה רואה אותי? כן. אוקיי. אז תגיד לי לעשות משהו. תרוץ. תרוץ? אתה צריך לראות אותי כל הזמן. איפה אני? אני רואה אותך. כל הזמן רואה אותי? איפה אני? אני רואה אותך. אני מכן לצלם. שאתה לילה לצלם? לא, אני רוצה לצלם את זה. אוקיי, נצלם את זה. בוא נסתיים. סיימן.